אני מיקה בחר, אני סטודנטית לתואר ראשון במערכות מידע באקדמיה תל אביב יפו. בחרתי ללמוד מערכות מידע מכיוון שזה נוגע לכל דבר היום בחיים שלנו ובכל ארגון צריכים אנשי מערכות מידע. מהתואר הזה אפשר להתפתח להרבה דברים, לסייבר, לסיסטם, אפילו לתכנות. אני תוך כדי התואר כבר עובדת בחברת הייטק בתחום סיסטם ואינטגרציה. מעבר לחלק התיאורטי והלימודים בתואר, אנחנו גם מפתחים את היכולת עמידה מול קהל, ניהול צוותים, אנחנו גם מנהלים פרויקט אמיתי במסגרת למידה מעשית. בעבודה שלי כבר עכשיו ממש הופתעו מרמת הידע שלי והניסיון. באקדמית יש גם מסלול ללימודי ערב, שזה בכלל טוב, כי אתה יכול ללמוד ולעבוד במקביל. עוד יתרון שיש במסלול שלי במערכות מידע, זה בעצם שיש קורס ניהול פרויקטים. אחריו אפשר ללכת לעשות הסמכה של PMI, שזה בעצם מנהל פרויקטים, ולעבוד בכל חברה בינלאומית עם ההסמכה הזאת. מה שתרם לי ממש בתואר זה הרכזות האקדמיות, שבאמת יש למי לפנות, דלתן פתוחה תמיד, וגם הסגל ההוראה, באמת מרצים מהשורה הראשונה, וגם הסטודנטים שהם החברים שלי, שהם חברים לחיים גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה חברית, פשוט אנשים מדהימים.